מסיבה, פינות בקלות אפשר להניח כאן. רק שים לב, מה שעליך לעשות זה לקחת את הריבוע מכאן לכאן, זאת לא בעיה, בבקשה. עזוב את הכוכב רץ. רקס, הקהל מרקים. תשמע רקס, אתה עושה לי קצת פדיחות, שים לב לפעם האחרונה, קח את הריבוע מכאן לכאן, מכאן לכאן, ולסגור עניין. אחרי הסבר כל כך ארוך, רקס ודאי יודע מה עליו לעשות. רקס תמיד עושה מה שהוא רוצה. אם רקס חושב שהוא כזה חכם, יש לי בשבילו מבחן נוסף. זהו מבחן הכוסות שלנו. לצורך זה יש לי כאן